בוקר טוב חברים, התעוררתי השעה 7:30 בבוקר וב-7:50 ב-7:50 אני הולך לעשות בדיקת דם. בגלל זה לא אכלתי עד עכשיו, אני רעב מת, אני צריך לאכול, ואחרי הבדיקת דם אני חוזר הביתה לאכול, ואז כמה שזה יישמע מוזר, אימון חזה יד קדמית אחרי בדיקת דם, שמי שלא יודע הזריקה היא באזור בין היד קדמית בקיצור, ביד קדמית הזריקה, אז קצת מעצבן. אני מקווה שזה יעבור מהר, לדעתי זה עובר ממש מהר, אם אני לא טועה בפעמים הקודמות שעשיתי את זה כמה שניות וממש כבר הפסיקה, כאילו פשוט אם האחות יודעת מה היא עושה אז זה יהיה בסדר, אני מאוד מקווה שהיא יודעת מה היא עושה. אז יאללה חברים, אני הולך לבדיקת דם, אני לא אצלם מבפנים כי כאילו לא נעים לי כל כך, אז להפריע לה אולי או משהו כזה. וכן אנשים, יאללה בואו נלך ואני אחזור, אראה לכם מה אני אוכל, ואז אנחנו נלך לאימון חזה, יאללה. טוב אז חבר'ס, עשיתי את זה, עשיתי את הבדיקת דם, לא כאב בכלל. לילדים אולי שצופים ומפחדים מבדיקות או משהו כזה, אני רוצה להגיד אין לכם ממה לפחד, ומה שאני עושה עכשיו זה אני עולה על המשקל, והמשקל מראה לי 76 קילו כשאין לי לא אוכל ולא מים ב-12 שעות האחרונות. אז בויז 76 קילו ואני לגמרי נקי, כאילו אני לגמרי עכשיו במינימום שלי, אני נחמד ביותר. עכשיו אנחנו הולכים לאכול, וכן, רגע אני רוצה לראות לכם משהו. זאת גברת פיה, שזה פיה ברוסית, אוקיי? פיה זה פיה ברוסית. זו החתולה שלי, תסתכלי לכאן. מה את עושה? מה את עושה? מה את עושה? אז כן, זו החתולה שלי, היא חתולה פרסית אבל לא לגמרי, היא קטנה מאוד, היא כאילו פגה, אבל וואלה, לא יודע, עדיף ככה, אוכלת פחות, עושה פחות קקי, הכל בסדר, היא ממש חמודה, ממש חמודה. I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me, you ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know, better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes, call me aggressive with my flow. Call me offensive even though Joe, I ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love, still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until I've won. They say I'm way too obsessed and I've got nothing left, and I'm not quite there yet, but those words they'll regret. Cause I've got something left and I'm not giving in. I will not let them win, I won't stop till the end, no. Some injuries, mentally and physically. Studied them religiously so I don't repeat history. And people won't admit to me they don't want a victory bad enough to get a C. They'd rather just go leave it be. And oh, this journey I've been on since 13, working hard and learning, never stopping searching. Yeah, it's burning, all this passion hurts me. I took action working, writing down these words. No, I'm not okay, I just wanna be something. I don't wanna be nothing, living all alone. No, I'm not alright, I'm just barely getting by. But I'll tell you I'm just fine, so you leave me alone. They say I'm way too obsessed and I've got nothing left, and I'm not quite there yet, but those words they'll regret. Cause I've got something left and I'm not giving in. I will not let them win, I won't stop till the end, no.
טוב חברים, בואו נדבר עכשיו על גנטיקה ועל עד כמה היא משפיעה, והאם יש אנשים שפשוט לא יכולים להיות רזים או לא יכולים להיות, אני לא יודע, מפותחים יחסית. אבל לפני זה אני רוצה להמליץ לכם על ערוץ שקוראים לו רוי בדי HD, וזה אלוף האלופים של מר ישראל, זכה פעמיים במר ישראל ובאלוף האלופים, שזה אומר שהוא ניצח את כל קטגוריות המשקל בבאדי בילדינג, ובנוסף לכך סגן מר עולם באליפות הפראג פרו. חברים, אני משאיר את הערוץ שלו בתיאור, אתם מוזמנים להיכנס לערוץ של רוי בדי HD. זה מאוד חשוב שתעשו את זה בגלל שהבחור משקיע, הבחור עובד, הבחור מקדם את הסרטונים שלו, רוצה שהסרטונים שלו יצליחו, ויש לו מעט מאוד רשומים, אז אני רוצה שאתם תיכנסו ותהפכו את הערוץ הזה לפחות לערוץ עם 300 רשומים. אתם יכולים לעשות את זה, רוצו לעשות את זה חבר'ה. אז ככה אנשים, אני רוצה לדבר איתכם על גנטיקה, ובואו נתחיל עם האם זה יכול להשפיע עליכם בכלל. בואו נתחיל מאיפה זה כן משפיע, כי זה יותר קצר, יותר פשוט. במובן של תחרויות מקצועיות ברמה של פרו, לא במובן אפילו של תחרויות של מתחילים, תחרויות בליגה הישראלית אפילו, זה לא כזה חשוב הגנטיקה שלכם, אפילו שכן, הייתי אומר שמר ישראל זה כן חשוב, אבל תחרויות בני נוער נגיד של פיתוח גוף זה לא ישנה יותר מדי, זה כבר עבודה, כמה עבדתם בהשוואה לאחרים. אז כן, לכמה דברים מתחלקת הגנטיקה. דבר ראשון, אם אתה אקטומורף, אנדומורף או מזומורף. מזומורף זה האמצעי הכי טוב, זה הגוף המושלם, לא שמן לא רזה, יכול לעלות מסת שריר וקצת שומן, יכול לרדת כשהוא צריך, הכל פשוט לו והכל ברור בשבילו. אקטומורף זה זה שמאוד רזה, מאוד קשה לו לעלות מסת שריר, אבל אם הוא עולה הוא מאוד מאוד רזה ורואים לו שם הכל. אותו דבר עם אנדומורף. עכשיו, אנדומורף הוא מאוד שמן, אבל הוא עולה מסת שריר יחסית במהירות, לפעמים יותר מהמזומורף, אבל הוא צריך להשקיע וקשה לו לרדת במשקל. מאוד קשה לו לרדת באחוז שומן בלי לאבד שריר, ובכללי לרדת באחוז שומן, בגלל שהאנשים האלה בדרך כלל מעדיפים ממתקים, דברים כאלה. מה אני, אם זה מעניין אתכם, אני בין אנדומורף למזומורף. מה זאת אומרת? כי פעם חשבתי שאני אנדומורף מוחלט, אבל אז כשהתחלתי לעלות למסה שמתי לב שאני עולה יחסית מהר. אני לא מזומורף כי התחלתי שמנמן, ובתכלס יש לי עלייה, אם אני רוצה, אני עולה במשקל מהר מאוד. לאקטומורף, לעלות במשקל זה משימה קשה, אין להם תאבון, זה קשה להם. אני אוכל כמה שבא לי, אני יכול לאכול המון, אם זה טעים כמובן. אז זהו, זה הנושא הזה. עדיף כמובן להיות מזומורף, אבל זה, שוב, זה פרט גנטי לא הכי חשוב. שוב, יש פרט של עלייה במסת שריר שעליו דיברתי, וזה מאוד חשוב, כי לכל אחד יש גבול גנטי ולא גבול טבעי, שלא תבינו אותי לא נכון. גם כשאנשים לוקחים סטרואידים, גם כשאנשים עושים את זה, יש גבול שאליו הם יכולים להגיע, יש גבול שהגוף שלהם יכול להגיע אליו. מעבר לגבול הזה, הגוף שלהם פשוט לא יצליח להגיע בשום צורה, או שהוא יתקדם מאוד מאוד לאט. לרוני קולמן הגבול הגנטי שלו היה ככה גבוה, אוקיי? אבל זה כבר נוגע נגיד לבאדי בילדינג, למנס פיזיק, למה שאני חושב שאולי אתם מתעניינים יותר. זה פחות נוגע בגלל שכל אחד יכול להגיע לרמות הגבוהות של המנס פיזיק, כלומר עם חומרים כמובן. בפרו דיוויז'ן אין דבר כזה בלי חומרים, אבל ברמות של המתחרים הרגילים שלנו, של מתחילים אפשר להגיד בישראל, ב-WNBF הטבעי, זה לא כזה משנה. עכשיו אני רוצה לדבר איתכם על גנטיקה מבחינה של כל מיני עיוותים שיש לכם בגוף. לדוגמה, יש אנשים שיש להם, לא יודע, חזה לא ישר. בכללי, הצורה של החזה, תראו את הצורה של החזה שלי, החזה שלי נראה ככה, אוקיי? זה חזה די רגיל את האמת. הוא רחב יחסית וארוך יחסית, הוא לא ארוך מדי, הוא לא קצר מדי. כלומר, אני קיבלתי דווקא די טוב, אני מרוצה מזה. יש אנשים שהחזה שלהם ארוך מדי, נכנס כזה ממש ארוך, זה לא יפה, וזה לא אסתטי מבחינה של מנס פיזיק, לא יבחרו בהם אף פעם כנראה להיות הזוכים, לא משנה כמה הם יתאמצו, אם יבחרו בהם, זה יהיה, אני לא יודע, באמת, כי זה יהיה מאוד נדיר, כלומר, הצורה משנה. יש אנשים שהחזה שלהם קצר מאוד, שעוצר כאן, אני לא יודע, איפשהו כאן, וזה תלוי איך הקוביות שלהם מתחברות, וכאילו בכללי המראה האסתטי ובאמת החיבורים והשרירים מאוד חשובים. אני לא אתחיל עכשיו להגיד לכם זה, כי
גם בכל קטגוריה זה שונה, ואני באמת לא מבין כל כך בדברים האלה, כי דברים יחסית שוליים ברמות שאנחנו נמצאים בהם, מי שרוצה להתקדם. עכשיו, בקשר לאיזה שריר מתפתח יותר, נגיד הכתפיים שלכם, במקרה שלי זה בערך ככה, לא מצליחות כמעט בכלל לגדול, אפילו שאצלי הן התחילו לגדול לאט לאט, עכשיו אנחנו גדלים ומשתדל, משנה שיטות אימון. יש אנשים שפשוט קשה להם מאוד להגדיל חלק מסוים בגוף, אצלי זה הכתפיים, לחלק זה החזה, לחלק זה הגב, לחלק זה הרגליים, הרגליים גם אצלי לא הכי טובות. בכל אופן, אם קשה לכם נגיד להגדיל את הכתפיים, אז סביר להניח שתהיה לכם טיפה בעיה במנס פיזי, כי כל הקטע שם זה הכתפיים, הגב הרחב, החזה. כלומר, אם יש לכם ידיים מאוד גדולות וכתפיים קטנות, זה קצת בעייתי. פרופורציות זה חלק מאוד חשוב. אם הגוף שלכם לא פרופורציונלי, זה בעייתי. במובן של פרופורציונלי, אני מתכוון, יש אנשים שיש להם יד ארוכה מאוד ויד קצרה מאוד, שהיא בערך... טוב, בקיצור, יד ארוכה ויד קצרה מאוד, וכן, אנשים, גם זה בעייתי. זה משהו שלא נראה טוב על הבמה, אי אפשר לעשות פוזינג כמו שצריך עם דברים כאלה, אבל לכמה מכם יש את הבעיה הזאת, אני מתעניין לדעת. עכשיו בואו נדבר על גנטיקה במובן של פשוט ללכת לים, במובן של להיראות טוב, להגיד שבנות פשוט יעברו ויגידו איזה חתיך זה, או איזה גב, או איזה חזה, ידיים, ופשוט איזה יופי הוא נראה. הבן אדם מתאמן ככל הנראה, אולי הוא אפילו מיני בדי בילדר. אז לזה חבר'ה, אני יכול להגיד לכם שלא אמורה להיות לכם בעיה. זה פשוט צריך לתפוס את עצמך. אם אתה רזה מדי, כנראה שאתה לא אוכל ואין לך כוח לאכול. אם אתה שמן מדי, כנראה שאתה פשוט אוכל ואין לך כוח לא לאכול, כי אוכל זה דבר כל כך טעים, נכון? ואותו דבר אני, אז אל תגידו שאני יורד על שמנים או על רזים, כי אותו דבר אני הייתי שמן, ואני אכלתי ואכלתי ואכלתי כמו מטומטם, לא שמתי לב כמה אני אוכל. אבל אם אני רוצה להרזות, וכשהתחלתי להרזות והורדתי 14 קילו בשלושה חודשים, פשוט התחלתי לאכול, אבל לאכול נכון, והפסקתי לאכול את הזבל שאכלתי. כן, זה לא טעים. אני לא שקר להגיד שהאוכל הבריא טעים אחרי כמה זמן, מתרגלים, לא מתרגלים, זה חזה עוף, אני לא אוהב, ביי להקים ממנו. ואתם יודעים כמה אני אוכל ממנו ביום? הרבה. ואותו אורז וספגטי, אתה תמיד מחפש, צריך לשלב דברים חדשים, אבל אין הרבה אופציות. אבל זה הקרבה כל כך קטנה בשביל להיראות פשוט טוב, בשביל להיות יותר בריא. זה טוב בהכל. הכוונה שגם החדשקונים על הפרצוף שלי ירדו אחרי שהתחלתי להוריד את כל הדבר הזה. כל הדברים השתנו, כלומר, באמת, הגוף שלי השתנה לגמרי, אני אגיד לכם את האמת. מקצה לקצה. הפרצוף שלי אפילו נהיה פחות שמן, אני באמת רואה את זה בסרטונים הקודמים שלי. לא יודע איך נראיתי ככה ולא שמתי לב, חשבתי שהכל בסדר. אם אתם לא תעשו שינוי, תחשבו תמיד שהכל בסדר וזהו. אז כן אנשים, מה אני רוצה להגיד? להרזות? פשוט מאוד. לעלות במסה קצת יותר מסובך למען האמת, בשבילי לפחות. יש אנשים שקל להם, שוב, המזומורפים, אנדומורפים, אפילו שאני מזו-אנדו, אבל אקטומורפים קשה להם לעלות, ולי אישית היה קצת קשה בהתחלה. גם כן. אז עלייה זה גם חלק מאוד קשה, אבל שוב, פשוט תדחפו את זה לעצמכם. כאילו, מה, אף אחד לא מת מזה שהוא אכל יותר מדי, כאילו... אתם רוצים משהו, תעבדו בשביל זה, אין קיצורי דרך. וללכת לים, להיות עם 6 קוביות נחמדות בבטן, יש כאלה שיש להם 8 ו10 גם, ולהיות עם חזה שעובר את הבטן, חזה יחסית שנראה סבבה, כתפיים רחבות יותר מהמותן שלכם, גב רחב, לא יודע, רגליים שנראות טוב. זה קל, זה די קל. תקדישו שנה, חצי שנה מהחיים שלכם ותשיגו. אני ב3 חודשים הרזיתי משמן, עוד 3 חודשים עליתי. עכשיו אני נראה כמו איך שאני רוצה להיראות, אבל כמו איך שאני חושב שהרבה יגידו שזה נראה בסדר יחסית. אני לא יודע, אולי תגידו עכשיו שאני שכיף, יכול להיות, אבל אני עוד רוצה כמובן להתקדם, וזה ממכר להתקדם. אבל הכוונה שאם אני ב6 חודשים הורדתי 14 קילו שומן, הוספתי 8 קילו מסת שריר אחרי זה ב3 חודשים אחרים, זה כאילו, מה חבר'ה, מה עוצר אתכם? אם אני הצלחתי, אני לא הכי וואו גנטיקה מטורפת, לא הכי זה גבוה, קשה לעלות, קשה לרדת גם כי אני תמיד רוצה לאכול, אבל לעלות קשה לאכול אוכל חרא, לא טעים. מצליח חבר'ה, מצליח, ואני מרגיש הרבה יותר בריא והרבה יותר טוב עם זה. עכשיו זהו, זה כל מה שרציתי להגיד בסרטון הזה, שגנטיקה זה לא תירוץ, ותפסיקו לחפש תירוצים, תפסיקו לחפש להגיד זה עם חומרים, זה בלי חומרים, זה גנטיקה, זה לא גנטיקה, זה מתאמן 10 שנים, אני בחיים לא מתאמן 10 שנים. העניין הוא שמי שלא עושה את זה חלש אופי, ומי שכן באמת עובד, מי שמנסה,
פשוט יצליח, אין דרך אחרת. אחרי הרבה ניסיונות, אחרי הרבה מאמץ, אין לך איך לא להצליח, חבר. אתה חייב להצליח בסופו של דבר. אתה פשוט צריך לתת את כל כולך ואתה תעשה את זה. אז זהו אנשים, תודה רבה לכל מי שצפה. היה אתכם גיא, נתראה בסרטונים והלייבים הבאים. מקווה שנהנתם מהסרטון הזה, ומקווה שקיבלתם גם מוטיבציה וגם ידע בשבילכם. אתם יכולים עכשיו להגיד מה אתם צריכים להציב מטרות. העיקר זה להציב מטרות ולהגיע אליהן, חבר'ה, זה העיקר. כי אם אתם לא תעשו את זה, בשביל מה היה הסרטון הזה? בשביל מה בזבזתם יותר מ-11 דקות מהחיים שלכם? בשביל מה? בשביל זה שאני פשוט אגיד לכם מילים יפות, בשביל זה שאני אסביר לכם קצת, ובסוף לא תעשו עם זה כלום, תיקחו איזה בן אנד ג'ריס ותתחילו לאכול אותה. זה לא נכון, חבר'ה, זה לא נכון. תעשו מה שצריך לעשות, תחליטו את ההחלטות שלכם, ויאללה חברים.